אני עובר לרגל השנייה, ואז אני מותח את השריר על ידי האצבעות של הרגליים. כמו שאמרתי, דקה כל רגל. אם אני מרגיש כאב ברגל, זה שום דבר לא, זה צורת התרגיל. אבל ברגע שאני עושה את התרגיל ואני מרגיש כאב בחוליות, סימן שמתחתי מדי הרבה בשלב ראשון. אז להוריד קצת ממתיחת הרגל, לא למשוך מדי הרבה. ובכלל, בפעמים הראשונות שעושים את זה, עדיף לא למשוך מדי הרבה. תראה, במשך הזמן מתקדם יותר ויותר על, אבל לא בבת אחד למתוח נגד החוזק של הרגל. זה תרגיל ראשון. כן, נעבור לתרגיל שני, מתיחת השריר שבצד. נתחיל. אני מרים את הרגל בתנוחה הזאת, ומוריד את הרגל, אני מוריד את הרגל ממול הרגל השנייה, ככה. אני צריך להוריד את הרגל עד שאני מרגיש פה כאב. ברגע שאני מרגיש פה כאב, סימן שתפסתי את השריר. יש לפעמים שאת הכאב אני מרגיש יותר כשאני מוריד את הרגל כלפי מטה, ככה. יש לפעמים שמרגישים את הכאב, שמורידים את הרגל יותר כלפי מעלה, ככה. תלוי כל אדם ואדם לפי התנוחה שלו. אז אני צריך לשחק עם הרגל, להוריד את הרגל עד שאני ארגיש פה כאב. לשחק למעלה ולמטה, ברגע שאני מרגיש את הכאב, למשל כעת, תפסתי את הרגל, אני מרגיש פה כאב, פירוש הדבר שתפסתי את השריר הזה. אני מרגיש את הכאב פה. אחרי שתפסתי את השריר, אני מתחיל את המתיחה. אז אני מתחיל את המתיחה. אני לא מוריד את היד הימני מהרגל, מהלחיצה, וברגע שאני מוריד את היד, שחררתי פה את תפיסת השריר. אני יכול למתוח כמה שאני רוצה, זה לא מותח את השריר. אני חייב דבר שנתפוס את השריר, כדי שהמתיחה תתבצע בשריר ולא במשהו אחר. ככה. שוב, כמו שאמרתי, הרגל השנייה בקו ישר על הרצפה. דקה כל רגל. וגם פה לא לעשות הפעמים הראשונות בצורה קיצונית, לאט לאט להתקדם במתיחה. אם מרגישים כאב בחוליות, להוריד מהמתיחה. רגל שנייה. כן, נעבור לתרגיל השלישי, מתיחת השריר הקדמי. פה, השריר הזה. בתרגיל הזה אנחנו מבצעים את זה ששוכבים על הצד. וזה פעולת התרגיל. מקפלים את הרגליים, תופסים עם היד התחתון, את הרגל התחתון, ככה, ואני מתחיל את המתיחה. פה אני חייב להדגיש שהרגל השנייה תהיה מקופלת. כי פה, ברגע שאני מיישר את הרגל השנייה, זה משחרר את המתיחה. אני מקל על הרגל השנייה, וזה משחרר את המתיחה. אני חייב למתוח מה שיותר חזק, אז אני חייב לתפוס את הרגל השנייה עם היד, כדי שזה לא יתיישר. וכך אני מבצע את התרגיל. דקה כל רגל.
נעבור לרגל השנייה. אז אנחנו כבר מתחנו את השריר האחורי, השריר שבצד פה, והשריר הקדמי. כעת אנחנו נבוא למתוח את השריר שהולך מהרגל עד לחוט השדרה, שזה השריר שזה גורם לתקע הבעיה בבעיות גב. התרגיל הרביעי זה תנוחה אחרת, מהתנוחות שעשינו עד כעת. ונראה את זה. חבר שנייה. פה אני מתיישב בצורה הזאת. פה חייבים להקפיד על גב ישר. חייבים להקפיד על גב ישר. ככה. ברגע שתפסתי את הגב בקו ישר, אז אני מתקדם ברגל, ככה. אני מתחיל את המתיחה. אני עם האצבעות של הרגל, אני מתקדם בהליכה. לא להגביה את כף הרגל, ברגע שאני מגביה את כף הרגל אני יכול להתקדם יותר, אבל זה לא המתיחה הנכונה. אני חייב שכף הרגל תהיה מודבקת על הרצפה, ולהתקדם כמה שאני יכול, אבל שכף הרגל מודבקת על הרצפה. ולשמור על גב ישר. פה אנחנו חייבים להקפיד על גב ישר. אם קצת קשה בהתחלה לתפוס את השיווי משקל, אפשר להיעזר על ידי כיסא או משהו דומה, כדי לא לאבד את השיווי משקל. דקה כל רגל. פה בשלב יותר מאוחר, שכבר מתרגלים, השריר כבר תפס יותר גמיש, אז את התרגיל הזה עדיף לעשות דקה וחצי כל רגל, אבל לא בשלב ראשון. זה מותח את השריר שהולך עד לחוט השדרה. אפשר להגיד ששלושה התרגילים הראשונים, אפשר לקרוא לזה, זה היה הכנה לתרגיל הזאת. זה העיקר התרגיל בשלב הזה. כעת אני עובר לרגל השנייה. זה התרגיל הרביעי. אחרי שאנחנו כבר מתחנו את השרירים של הרגליים, השריר האחורי, השריר שבצד, השריר הקדמי והשריר שהולך עד לחוט השדרה, מגיע התרגיל החמישי, שזה פשוט מותח בצורה כללית את כל השרירים הללו. וזה קצת תרגיל שמורכב בזה גם כן פעולת ספורט מסוים. נראה את התרגיל החמישי. אני מיישר את היד בקו ישר, לשמור שבגב החוט השדרה תהיה בקו ישר, ככה, ואז אני מתחיל לעלות, לרדת ולעלות. ככה לעשות בערך 20 פעם. כמובן שבשלב ראשון 20 פעם זה מאוד קשה. אז שוב, כמו שאמרתי לי קודם, לא להתחיל עם 20 פעם, להתחיל לאט לאט כמה שאפשר. בפעמים הראשונות, לפעמים זה לא הולך יותר מאשר 3-4 פעמים לעשות את זה. אבל במשך הזמן,